היום אני רוצה לדבר על שיטות סכימה אינסופיות. למדנו על טורים, אבל יש עוד שיטות לסכומים אינסופיים. בואו נתחיל מכמה דוגמאות שאני מצהיר מראש שהן כרגע לא מדויקות בכלל, עד כדי שטויות מוחלטות, ובהמשך ננסה לצקת תוכן לתוכם. אז בואו נתחיל מהעניין הזה. אנחנו רוצים לסכום את הסכום האינסופי הבא: 1, מינוס 1, פלוס 1, מינוס 1, וכולי וכולי וכולי, אוקיי? עכשיו, לפי ידע רגיל בטורים, מהי סדרת הסכומים החלקיים? 1, 1 פחות 1, 0, ואז 1, 0. אז סדרת הסכומים החלקיים היא 1, 0, 1, 0, היא כמובן מתבדרת, והטור מתבדר, והסכום הזה לא מוגדר לפי מה שלמדנו. אבל בואו נתעלם שנייה ממה שלמדנו, ונניח שכן יש פה איזשהו סכום סופי. מה יקרה אם נוסיף 0 למספר? לכאורה יישאר אותו המספר, אז אנחנו נטען ש-S גם שווה ל-0 ועוד 1 פחות 1 ועוד 1 וכולי וכולי וכולי. נשמע הגיוני. נסכום את שני הדברים הללו, ונקבל שפעמיים S שווה ל-1 ועוד 0 זה 1, מינוס 1 ועוד 1 זה 0, וככה לסירוגין שווה סך הכל ועוד מלא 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 אפסים שווה ל-1, ומכאן S צריך להיות חצי. אוקיי, אז אם היה סכום, לכאורה אני מצפה שהסכום הזה יהיה חצי. אבל אפילו, וזה מה שאני רוצה להמחיש, אפילו הפעולה פה של להוסיף 0 לא ברור שהיא חוקית. אני אפילו לא יודע באיזה מובן אנחנו בכלל מדברים על סכום, נגיד את זה בהמשך הסרטון, אבל אני רוצה להדגיש פה שברגע שאנחנו נסתכל על הסכומים החדשים, פתאום כל מה שידענו על חיבור לא בהכרח עובד, אוקיי? אז בואו נמשיך הלאה עם הרעיון הזה, ונגדיר את D להיות הסכום 1 פחות 2 ועוד 3 פחות 4 וכולי וכולי. שזה עוד פחות הגיוני, כי עוד בין מינוס 1 ל-1 אמרנו הסדרה הסכומים החלקיים הייתה 0-1 ומצאנו איזשהו ערך באמצע. אבל זה, אם תסכמו, זה מתחיל מ-1, מינוס 1, 2, מינוס 2, 3, מינוס 3 וכן הלאה. נעשה בדיוק את אותו טריק, נוסיף 0, D שווה ל-0 ועוד 1, מינוס 2 ועוד 3 וכולי וכולי וכולי. מה קורה כשנעשה את החיבור הפעם? אז 1 ועוד 0, 2D, סליחה, מצד שמאל, 1 ועוד 0, 1, מינוס 2 ועוד 1, מינוס 1, 3 ועוד מינוס 2 זה 1, מינוס 1 וכולי וכולי וכולי. אבל זה הטור שכבר מצאנו, זה הסכום ש... סליחה, זה לא טור, הסכום שכבר מצאנו מקודם, 1 מינוס 1, 1 מינוס 1 זה חצי. אז לכן מהו D? רבע. אוקיי, אז עד לפה עוד לא ראינו שום בעיה, אבל מיד אנחנו נציג גם איזושהי בעיה. אז אולי חלקכם שמעתם על הנוסחה המפורסמת של סכום המספרים הטבעיים שווה למינוס 1 חלקי 12. אנחנו טיפה ניגע בזה, זה לא מרכז הסרטון היום, ואני אסביר בסוף למה, אוקיי? אז נניח שיש איזשהו סכום ל-1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4, ככה לכל המספרים. נעשה את אותו טריק. אז מה זה S? נוסיף 0. 0 ועוד 1 ועוד 2 ועוד 3 וכולי וכולי וכולי. הפעם נחסר. מה נקבל כשנחסר? אז מצד שמאל אנחנו צופים לקבל 0, S פחות S 0. מצד ימין אנחנו מקבלים 1, 1, 1 וכולי וכולי, סכום אחדות. אז כבר קיבלנו משהו די מוזר. אם פה יש איזשהו סכום סופי, זה אומר לכאורה שסכום האחדות הוא 0, שזה ממש ממש מוזר, אוקיי? אבל יותר גרוע מזה. למה יותר גרוע מזה? בואו תסתכלו. אז גילינו לכאורה ש-0 שווה ל-1 ועוד 1 ועוד 1, ככה אינסוף פעמים. שוב, פעם רביעית נעשה את אותו טריק, נוסיף 0,
אז לכן גם 0 שווה לדבר הזה. נחסר 0 פחות 0 זה 0, ומצד ימין 1 פחות 0 זה 1, ועוד 0 ועוד 0 וכולי, וכמובן הגענו לסתירה. מה למדנו פה? שאם אפשר לחבר את 1, 2, 3, 4 וכולי וכולי, התוספת של האפס פה יכולה לשנות את הסכום. 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 עד אינסוף לא שווה ל-0 ועוד 1 ועוד 2 ועוד 3, כך עד אינסוף, אוקיי? או לפחות, אני טיפה אסייג, לפחות זה לא בטוח שווה, אוקיי? יכול להיות שבמקרה הספציפי הזה הוספת האפס כן עובדת, אבל בסכום האחדות היא לא עובדת, בסדר? אז אני אעדן את זה ואני ארשום לא בהכרח, אוקיי? ואני לא רוצה להתחייב, כי יש שיטות סכימה שונות, אולי באחת מהן זה כן יוצא שווה, במקובלת לא כל כך, אוקיי. סליחה. אז מה בכל זאת? עד עכשיו אמרתי מה לא, הצגתי את כל הבעיות בתחום, עכשיו אני רוצה להציג דברים יותר חיוביים. אז בואו נסתכל איך מקובל לסכום סכומים אינסופיים. נגיד יש לנו את הסדרה הקבועה 1, אז איך נסכום אותה? נתחיל מאיבר 1, זה 1, אחר כך נסכום שני איברים ראשונים, 1 ועוד 1 זה 2, אחרי זה נוסיף עוד איבר, 1 ועוד 1 ועוד 1 זה 3, ואם נמשיך את התהליך, לאן הוא ישאף? לאינסוף כמובן. אז אנחנו נגיד בשפה הרגילה שלנו שהסכום n שווה 1 עד אינסוף על 1 הוא בעצם אינסוף. השאלה אם זו הדרך היחידה לסכום אינסוף מספרים, והתשובה היא לא, אוקיי? כי מה עשינו פה? אני רוצה להדגיש, סכמנו כל פעם עוד ועוד איברים והוספנו איברים. דרך אחרת לעשות את זה, שימו לב, בואו נסתכל על הסכום מ-n שווה 0 עד אינסוף של x ב-n, הטור ההנדסי, שאנחנו יודעים שהוא שווה ל-1 פחות 1, ל-1 חלקי 1 פחות x לכל x שבין מינוס 1 ל-1, לא כולל 1, אוקיי? ואני אשאל איך אני יכול לקשר את זה לסכום של אינסוף אחדות. אז מה עשינו מקודם? מקודם הצבנו במקום x1 והשאפנו את n לאינסוף, סכמנו עוד ועוד איברים. עכשיו אני אומר ההפך, בואו ניקח x כלשהו, נסכום את כל האיברים ואז נקרב את x ל-1. כלומר, אחרי שסכמנו כבר את אינסוף האיברים, לאט לאט נזיז את x. אז אם נעשה את זה, אם נזיז את x לכיוון 1, מה נקבל פה? שוב אינסוף. אז אתם יכולים להגיד עכשיו, נחס, מה הרווחנו? מישהו יכול לחשוב? במקום 1, בואו נסכום את מינוס 1 ב-n. אז במקום להשאיף את x ל-1, בדיוק בדרך שאמרתי, אני אשאיף את x למינוס 1. אז מה אתם צופים שאני אקבל? לכאורה נקבל את הסכום מ-n שווה 0 עד אינסוף של מינוס 1 ב-n, כי השאפנו את x למינוס 1. אבל מה אנחנו מקבלים מימין? מה קורה כש-x הוא מינוס 1? חצי. אז באמת קיבלנו, ומי זה הטור, למקרה שאתם לא רואים, אני מתלהב יותר מדי, מי זה הטור הזה? מי האיברים שלו? עבור n שווה 0 זה 1, עבור n שווה 1 זה מינוס 1, פלוס 1 וכולי וכולי וכולי. בדיוק הטור שגילינו עם שטויות מוחלטות שהסכום שלו הוא חצי, פתאום לפי איזושהי הגדרה הסכום הזה יוצא חצי, okay. עכשיו זה לא ההגדרה היחידה וזו אחת הבעיות, יכול להיות שלפי הגדרות שונות הסכומים יוצאים שונים. למשל בהגדרה רגילה של גבול סדרת הסכומים החלקיים זה יוצא מתבדר, בהגדרה הזו זה פתאום יוצא חצי, אולי בהגדרות אחרות זה יצא משהו אחר, אוקיי? אבל בכל מקרה אני אציג פה את ההגדרה הספציפית הזו. נגדיר סכום אינסופי, ובגלל שזה סכום אחר ממה שאנחנו רגילים להגדיר, במקום סיגמה רגילה נסמן את זה בסיגמה עם איזושהי נקודה. סיגמה נקודה מ-n שווה 1 עד אינסוף של a n, אוקיי? אנחנו מגדירים עכשיו
דרך חדשה לסכום טורים שהיא די הגיונית. אז זה הגבול ש-X שואף ל-1 של הטור הרגיל, סכימה רגילה, מ-N שווה 1 עד אינסוף של AN כפול X ב-N. Okay, סך הכל זה הגיוני. מדוע זה הגיוני? זו סכימה רגילה של טורים שכבר כולנו מניחים שהיא הגיונית, ואני רוצה את הטור של AN, אז מה אני אעשה? אני אקח את X ואקרב אותו ל-1. אוקיי? אז זה הרבה פעמים הבעיה במתמטיקה, שהכל נשמע הגיוני, או לא הגיוני באותה מידה לפחות, ופתאום אנחנו מקבלים תוצאות שונות. אז בואו נחשב לפי ההגדרה הזו את סיגמה נקודה של מינוס 1 ב-N. אוקיי? אז זה שווה לגבול ש-X שואף ל-1 של סיגמה רגיל, סכום רגיל, של מינוס 1 ב-N, X ב-N, אבל זה שווה ללימיט כש-X שואף ל-1 של סיגמה מ-N שווה 0 עד אינסוף של מינוס X בחזקת N, וזה סכום הטור ההנדסי. זה 1 חלקי 1 פחות מינוס x. אל תרדו עליי יותר מדי שהגבול פה צריך להיות חד צדדי, יש פה עוד נקודות עדינות שאני לא רוצה להיכנס אליהן. קחו את הגבול כשה-x'ים קטנים מ-1, בסדר? מהמקום הנכון, מ-1 משמאל. אז הטור ההנדסי, ראינו שזה הסכום שלו, ומה אנחנו מקבלים פה ש-x שואף ל-1? 1 חלקי 1 פחות מינוס 1 זה חצי. אז מה גילינו? שבצורת הסכימה החדשה הטור הזה מתכנס לחצי, ובצורת הסכימה הישנה כמובן שהטור הזה מתבדר. אני ארשום את זה רגע כסיכום. אז סיגמה מ-N שווה 0 עד אינסוף של מינוס 1 ב-N מתבדר, זה הטור הרגיל, ולעומת זאת סיגמה נקודה מ-N שווה 0 עד אינסוף של מינוס 1 ב-N שווה חצי, כמו שראינו בתחילת הסרטון. אוקיי? עכשיו בואו נמשיך עם זה עוד קצת הלאה, ונעשה דברים עוד יותר מוזרים, אבל שמי שלומד איתי את הקורס בהמשך נוכיח אותם, מי שלא פשוט יצטרך לסמוך עליי. אז אמרנו שסיגמה מ-N שווה 0 עד אינסוף של x ב-N שווה ל-1 חלקי 1 מינוס x, בתחום ש-x בין מינוס 1 ל-1. אז בואו נרשום את זה טיפה אחרת. זה 1 ועוד x ועוד x בריבוע וכולי וכולי, שווה ל-1 חלקי 1 מינוס x. נגזור את שני הצדדים, שזו בעצם הפעולה שלא ברור לי שמותר, כי אני הולך לגזור פה איבר איבר, מי אמר שזה חוקי? בהמשך נלמד שזה חוקי, אוקיי? מה נקבל מצד שמאל? 1 ועוד 2x ועוד 3x בריבוע וכולי וכולי, ומצד ימין 1 חלקי 1 מינוס x בריבוע. מי שקופץ לו בראש אומר שכחת את המינוס, אז אני אענה לכם, שכחתם את הנגזרת הפנימית. בסדר? זו הנגזרת, תבדקו את זה אחר כך בזמנכם החופשי. ובאמת יש פה שוויון. זה יותר גרוע בהרבה מזה שהוספתי 0 בהתחלת הסרטון, אבל זה אשכרה חוקי, ואנחנו נוכיח את זה כמו שאמרתי בהמשך, לא בסרטון הזה כמובן. ומה זה עוזר לנו? כי עכשיו יש לנו את הסכום. מה יקרה אם נשיף את x ל-1, קודם כל? אז אם נשיף את x ל-1, כאן נקבל את סכום הטבעיים, כאן נקבל אינסוף. אוקיי? לא לגמרי מפתיע, אולי קצת מפתיע, אבל לא לגמרי מפתיע, בהתחשב בדברים שאמרתי בהתחלה. אז נעשה עוד פעולה אחת, נציב מינוס x במקום x, ונקבל ש-1 מינוס 2x פלוס 3x בריבוע. למה זה נשאר פלוס? כי הצבתי מינוס x במקום x, מינוס x בריבוע נשאר x בריבוע, מינוס 4x בשלישית וכולי וכולי וכולי. זה שווה ל-1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. עכשיו שוב, נשאיף את x ל-1, מה נקבל מצד שמאל? את הסכום שכבר דיברנו עליו היום, אוקיי? שזה בשפה מדויקת סיגמה נקודה, כן? כי אני משאיף את x ל-1 כמו בהגדרה, אז זה סיגמה נקודה
של מינוס 1 ב-n ועוד 1 כפול n. אוקיי, זה פשוט הנוסחה למה שכתוב פה למעלה. ולאן זה שואף? כש-x שואף ל-1, 1 ועוד 1 זה 2 בריבוע, רבע! הפלא ופלא, הסכום הזה בסכימה החדשה שלנו יצא רבע, בדיוק כמו שהוא יצא בתחילת הסרטון. אז האם זה צירוף מקרים? אז התשובה היא לא, כי מה שאני הולך להוכיח בעוד רגע זה שבצורת הסכימה הספציפית הזו, ההוספה של 0 בהתחלה היא באמת חוקית, היא באמת לא משנה את האיבר. ומה שזה עוד מראה למי שעוקב אחרי הסרטון, זה שבשיטת הסכימה הספציפית הזו אי אפשר לחשב את 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4. גם ראינו את זה לפני שנייה, כן? הגבול יצא אינסוף. אבל מראש, בגלל שמותר להוסיף את האפס, אחרת היינו מקבלים סתירה, אם ל-1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 וכולי, הסכום סופי לפי הסכימה הזו. נניח ש-S הוא הגבול ש-X שואף ל-1 של A1 ועוד A2X ועוד A3X בריבוע וכולי וכולי וכולי, זה בדיוק הסיגמה נקודה שלנו. אז נניח שיש לנו מצב כזה, סדרה כזו, שהסכום האינסופי לפי סיגמה נקודה מתכנס למספר סופי S. על מי אנחנו רוצים לשאול? על D. מי זו D? D זו אותה סדרה, אבל מה עשינו לסדרה? שמנו 0 בהתחלה. כלומר, 0 ועוד A1X ועוד A2X בריבוע וכולי וכולי וכולי. ומה המטרה שלנו להוכיח? אנחנו רוצים להוכיח ש-D ו-S הם שווים, אוקיי? שהוספת ה-0 לא פגע בסכימה. אני חושב שכשרואים את זה, רואים למה זה לא ברור מאליו. המקדמים A1, A2, A3 כופלים עכשיו פונקציות אחרות, ואולי הסכום משתנה בגלל זה, אוקיי? אז בואו נראה למה זה עובד, נפתח את D. 0 ועוד A1X ועוד עד ANX ב-N, זה סדרת הסכומים החלקיים של D. אז בגלל שזה סכום סופי, עכשיו חיבור עובד כמו שאנחנו רגילים. אנחנו יכולים להוציא X החוצה, למחוק את ה-0. זה X כפול A1 ועוד A2X ועוד A3X בריבוע עד ANX ב-N פחות 1. עד לפה זה נכון. עכשיו בואו נסתכל מה הגבול של זה. אז הגבול של זה, כש-X שואף ל-1, מהו? X לאן שואף? 1. וכל מה שיש פה בסוגריים לאן שואף? S. כי זה סדרת הסכומים החלקיים של S. כלומר, D, ומצד שני, זה D, כי זה סדרת הסכומים החלקיים של D. אז באמת ראינו שבשיטת הסכימה, סיגמה נקודה, הוספה של 0 בהתחלה לא משנה את הסכום. אני מקווה שהסרטון הזה היה מעניין, קצת יציאה מהשגרה של החומר הרגיל, ונתראה בסרטונים הבאים.